אתמול למדנו שאם יש משהו שחשוב לך וקריטי בחינוך שלך, את צריכה לדעת לומר לילד שהוא לא יכול לקבל את רצונו. אם זה לשחק עם כדור בבית או עוד ממתקים, את מסבירה בקצרה ממש מדוע זה לא נהוג במשפחה שלכם, ומיד מעבירה למה כן אפשר. מה יקרה? סביר להניח שילד יבכה, יצרח, ישתטח על הרצפה ויראה בכל התותחים שלו כדי לשכנע אותך לוותר לו. אבל אם זה דבר שהוא ערך עליון אצלך וחלק מהחינוך שלך, את לא נשברת. את מראה לו שאת עקבית ונחושה. הוא יכול לבחור מתוך הבחירה שתתני לו משהו אחר. תוך כמה פעמים שהוא יראה אמא נחושה, הוא ילמד לשחרר ויבין שאין יותר סיבה לבדוק גבולות במקרה הספציפי הזה. תזכרי, נחישות, עקביות והתמדה זה שם המשחק בחינוך הילדים שלנו.